מי שרוצה לראות בורא יראה, מי שלא רוצה לראות, רבותיי, עיני עיני הוא יעמוד, ויגיד לך לא נכון. לא נכון. שמעתם על, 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 על יוסי שריד? הוא כבר הלך לעולמו. יוסי שריד היה בזמנו כמו לפיד של היום. כל דבר של תורה הוא היה נגד. זה היה הוא ושולמית אלוני, זה היה שני הסמלים נגד דת. יוסי שריד, אם אני לא ראיתי רואה את זה בסרטון, לא הייתי מאמין שזה יכול להיות. מישהו אומר לי, הרב, אתה חייב לראות את זה. ניר שוע, שיהיה בריא, ראה לי את זה במחשב שלו, אומר, הרב, תסתכל. רואים את יוסי שריד יושב מול כתב טלוויזיה, לא יודע, איזה כתב מוכר, לא זוכר מי זה, והוא שואב, והוא אומר לו, יוסי, זה נכון מה ששמעתי? אומר לו, מה שמעת? אומר, היה לך מוות קליני? אומר לו, נכון. מה היה? אומר שהוא נסע לאילת, עם המשפחה שלו, לבית מלון, באמצע הדרך הוא מת. יוסי שריד מת. הוא אומר לו, ומה ראית? הוא מספר לו הכל. איך שהנשמה יוצאת לו מהגוף, איך שהוא עולה למעלה, ושהוא ראה אור גדול. או יוסי, אני שומע את זה ממך, הוא מתרגש כאילו. איך זה יכול להיות? מה ששריד נהיה לי פה דוס עכשיו? יוסי, אני שומע את זה ממך? אז הוא אומר לו, כן, אתה שומע את זה באוזניים שלך ממני, וזה אמיתי? הוא אומר לו, אמיתי לחלוטין. תקשיבו להמשך. ההתחלה יפה, ההמשך הזוי. אז הוא אומר לו, אז מה יוסי, אני... צריך עכשיו להתחיל לחשוש שאולי יוסי חוזר לנו בתשובה? אומר לו, בחיים לא. אומר לו, אבל אני לא מבין, אתה ראית? אומר לו, ראיתי, אבל זה נגד האידיאולוגיה שלי. אתם הבנתם מה הוא אמר? אחד בא, אומר לו, המלך, אני שוחט אותך. לא, תשחט, אבל זה נגד האידיאולוגיה שלי, אני לא מאמין בזה, אז כן. תגיד לו, מה הולך כאן? רבותיי, רשעים, על פתחה של גיהנם, לא חוזרים בתשובה. הוא לא מוכן לחזור בו ממה שהוא התרגל. הוא רואה עיני עינק. רבותיי, זרקו לו כפפה מהשמיים, הראו לך, אני יודע באיזה זכות הראו לו. תחזור, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי. אני לא מאמין בזה. אני לא מאמין בזה, אומר. אבל אתה אמרת, ראית האמת. אני לא מבין מה אתה אומר. אומר לו, מה כל כך בעיה להבין? זה נגד האידיאולוגיה שלי. זה אידיאולוגיה את החיים שלי. איך אני יכול עכשיו פתאום, תשמע, אין סיכוי. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, ושלום שלום. רבותיי, מה אתם אומרים על דבר כזה? אני שואל אותך שאלה, זה לא... זה אחד הדברים, אני שראיתי את זה, כל כך הבנתי את החזל הזה, רשעים, על פתחה של גיהנם, הוא יעמוד על פתח גיהנם, הוא יראה אנשים נשרפים, אתה יודע מה כתוב? מה זה רשעים על פתחה של גיהנם, הם חוזרים בתשובה? אומר האדמור מקוצק, אתה יודע מה הוא לא חוזר בתשובה? אומר, לא, סתם הביאו אותי לפה. כתוב שהצדיקים הולכים לאסוף נשמות של רשעים מהגיהנם, אז באתי לפה רק לקחת אותם. ככה אומר האדמור מקוצק. אומר, מה? אני מצוין, אני באתי לפה רק לקחת אותם, אני לוקחת לכם גן עדן. טמבל, אתה אבי אבות הגיהנם, אתה צריך להיות פה. הוא לא חוזר בתשובה. למה שם אתה? גם שם זה לא יעזור. אבל תדעו לכם, אדם שחי בהשקפה עקומה, אדם שלא מוכן לקבל, לא יחפוץ כסיל תבונה כי אם בהתגלות ליבו, אדם שלא יעצור לחשוב, הוא לא יגיע לאף מקום.